חברי הכנסת, אני שמחה שכשאני מדברת נמצא כאן באולם שר האוצר. אני חייבת לומר שחלק נכבד מהדברים שלי מיועד אליו. ברור, ברור. הבוקר וגם אתמול, חבריי חברי הכנסת, שמעתי את השר לפיד אומר שהוא לא יושב בממשלה שתעלה מיסים. ואני תהיתי למה זה נשמע לי מוכר. זה נשמע לכם מוכר? זה לא אותו שר אוצר שאמר שהוא לא יושב בממשלה שלא תנהל מסע ומתן מדיני? ומה קרה, חבריי חברי הכנסת? שר האוצר יושב בממשלה שמבטיחה לנו אופק מדיני, אבל במקביל מספחת 4,000 דונם לטובת המתנחלים בגוש עציון. הוא יושב בממשלה שמדברת על אופק מדיני, אבל מחרבת כל סיכוי להגיע להסדר מדיני. ואני גם שומעת את שר האוצר אומר שהוא עושה ככל יכולתו למנוע בנייה לא חוקית בשטחים, וזה כשבמשמרת שלך, אדוני השר, התחלות הבנייה בהתנחלויות עלו ב-123%, והתקציב לחטיבה להתיישבות תפח פי שמונה ממה שאושר בתקציב המקורי. ועכשיו, אדוני השר, אני שומעת אותך עומד ואומר שאתה לא תעלה מיסים. אז אני חושבת לעצמי, אם ככה זה נראה כשמישהו אומר אני יושב שם כי אני משנה מבפנים, אז אני מגיעה למסקנה אחת משתיים. או שזה לא בדיוק הצלחה גדולה כדי לא להגיד כישלון, אדוני השר, או שעוד פעם אתה מנסה לעבוד על הציבור בעיניים כדי להמשיך ולאחז בכיסא ולשרוד פוליטית. אין לי דרך אחרת להסביר את זה, חבריי חברי הכנסת. תסתכלו על הממשלה שלנו. גררה אותנו למלחמה חסרת תוחלת בעזה של 50 ימים, שבהם תושבי הדרום, מה הם שמעו? שקטשנו וניצחנו ושיקמנו את כוח ההרתעה, ועכשיו מסתבר שהסבל של תושבי הדרום בשבועות האחרונים, כמו כל המרורים שהמבצע המיותר הזה הכיל לתושבי ישראל, נכפו עלינו בידי ממשלה בלי שום מחשבה מדינית ותכנון לטווח ארוך וללא שום תוצאות. והסכם הפסקת האש שנחתם, אין קשר בינו לבין ההצהרות של ראש הממשלה נתניהו ביציאה למלחמה, ואפשר היה להגיע לאותן הסכמות ואותן הבנות עם הגורמים המתונים ברשות לפני כשלושה חודשים, ולחסוך את המלחמה הזאת. בלי מלחמה מיותרת שאנחנו משלמים עליה מחיר כבד בחיי אדם, אלפי פצועים, מי יודע עוד כמה שנים ייקח להם להשתקם. ואנחנו באים היום לכנסת, ומה אנחנו שומעים? ששר האוצר מגיש לנו את החשבון על מבצע צוק איתן. למי הוא מגיש את החשבון? לילדים שלנו? לנכדים שלנו? איך אני יודעת? כי אני רואה מה היה השבוע בממשלה. הממשלה הצביעה על קיצוץ רוחבי של 2 מיליארד שקלים בתקציב כל המשרדים. במה לא נגעו, חבריי חברי הכנסת? כמובן שבתקציב הביטחון. לא רק שלא נגעו בתקציב הביטחון, הוסיפו לו 1.5 מיליארד שקלים כדי לממן את מבצע צוק איתן. אבל במה כן קיצצו? בתקציב החינוך, חבריי חברי הכנסת, 690 מיליון שקלים נלקחו מתקציב משרד החינוך, ומי תמך בזה? השרים הכי חברתיים, או שמתיימרים להירשם בתולדות הכנסת כשרים הכי חברתיים. שר החינוך שהסביר לנו מה זאת אומרת, מה לא נממן את המלחמה, שר הרווחה, שרת הבריאות. הרי מה זה השטויות האלה? אם יש מלחמה או אין מלחמה, תקציב הביטחון עולה לנו כל שנה בסכום בלתי נתפס של 770 מיליון שקלים. אני לא מדברת רק על שנת מלחמה. ממש כל שנה משרד הביטחון מבקש ומקבל תוספת של מיליארדים לתקציב שלו. הרי כבר שנים שתקציב הביטחון שואב בשיטתיות את תקציבי המשרדים החברתיים. חבריי חברי הכנסת, אני רוצה להזהיר את כל מי שאמור להצביע. אם תתקבל הדרישה של משרד הביטחון, כפי שהיא הוצגה אתמול ממה שהתפרסם בדיון בקבינט, לתוספת של 20 מיליארד שקלים בשנתיים, שימו לב לסכום הזה, 20 מיליארד שקלים בשנתיים, אני אומרת לכם שמדינת ישראל תהפוך לצבא שיש לו מדינה, ולא למדינה שיש לה צבא. ומה האבסורד הכי גדול? שהראשונים להיפגע מהקיצוץ הזה יהיו תושבי הדרום. אותם תושבים שכבר שנים סופגים את תוצאות מדיניות הכיפאון המדיני, הם יהיו הראשונים לסבול ממדיניות הייבוש הכלכלי.
תושבי הדרום והפריפריה, שגם ככה מקבלים באופן שיטתי פחות שירותים ופחות תשתיות מתושבי המרכז. אותם שירותים ותשתיות יצומצמו עוד יותר עכשיו במסגרת הקיצוץ הרוחבי. עכשיו הרי אני לא מתממת, זה ברור שמבצע צוק איתן עולה כסף וצריך לממן אותו ויש לו תג מחיר. אבל האם הקיצוץ הרוחבי הייתה, או האם הקיצוץ הרוחבי זו הדרך היחידה לממן אותה? הממשלה שבחרה באופן גורף לקצץ בחוסר הבחנה בכל שירותי המדינה, האם אדוני שר האוצר, הוא נעלם לי פתאום, אולי לא היה כל כך נעים לשמוע את הביקורת, האם זו הייתה הדרך היחידה להתמודד עם מבצע צוק איתן? כדאי להעביר, חבריי חברי הכנסת, קיצוץ רוחבי הוא לא מדיניות, הוא בריחה מאחריות, כי צעד כזה פותר את הממשלה מהצורך לקבוע סדרי עדיפויות ולקבל החלטות קשות. ועוד פעם הקיצוץ הזה מוכיח, חבריי חברי הכנסת, את חוסר היכולת של שר האוצר לפיד לנהל מדיניות תקציבית רצינית. כהרגלו בקודש, שר האוצר שם את האינטרסים הפוליטיים שלו לפני האינטרסים של הציבור. תראו במה מקצצים, בשירותי הרווחה, בתקציב הרפואה הציבורית, בתקציבי השיטור והקבעות, בהשקעות בסיסיות מעודדות צמיחה כמו תקציבי פיתוח, תחבורה ציבורית ותשתיות, גם הם קוצצו עכשיו ברבע מיליארד שקלים. כל הקיצוצים האלה, חבריי חברי הכנסת, נעשים על הגב של כלל הציבור בישראל, אבל בעיקר על חשבון השכבות המוחלשות שתלויות יותר מכולם בשאריות מדיניות הרווחה שהייתה פה פעם. וההחלטה הזאת על קיצוץ רוחבי, חבריי חברי הכנסת, היא החלטה שגויה לא רק בגלל המקומות שמהם הוא לוקח, אלא בגלל שהוא מאפשר לנתניהו ולפיד ממש שוב פעם לא להסתבך עם המגזרים שמהם כן אפשר וצריך לקחת. למה למשל הוא לא לוקח מאותם בעלי הון? למה הוא לא שוקל מאבק אמיתי בפטורים ממס? שימו לב, חבריי חברי הכנסת, לנתונים. רק ב-2014 הממשלה חילקה דרך החוק לעידוד השקעות הון מעל 7 מיליארד שקלים, מתוכם מעל 5 מיליארד שקלים למספר קטן של חברות במשק. למי הולכים הפטורים האלה? הפטורים האלה הולכים למי שיש לו פרוטקציות בממשלה. ולמה שר האוצר למשל לא מוכן לבטל את ההטבות האדירות והתקצוב המיוחד שנותנים למתנחלים? קרוב למיליארד שקלים הועברו השנה לחטיבה להתיישבות, חבריי חברי הכנסת. חטיבה להתיישבות שבונה מאחזים ובנייה בלתי חוקית בשטחים. ולמה שר האוצר לא מוכן לרדת מהתוכנית האווילית שלו שאין אף כלכלן במדינת ישראל שתומך בה מע"מ אפס לדיור? ולמה למשל הוא לא מוכן לאמץ מס חברות דיפרנציאלי? ולמה למשל הוא לא ייקח את אותם 14 מיליון שקלים ממנהלת הזהות היהודית? או לגעת ב-47 מיליון שח שאושרו רק לפני חודש לקירוב התנ"ך לציבור. חבריי חברי הכנסת, אין כאן מדיניות, יש כאן בריחה מאחריות, ולכן אני עוד רוצה לנצל את הזמן שיש לי גם להזהיר מפני העלאת מיסים. זה צעד לא נכון, זה צעד לא צודק, המשק נמצא היום על סף מיתון, ואם רוצים לאשש אותו ולגרום לו להתאושש, זאת תהיה טעות להקטין את ההכנסה הפנויה של משקי הבית. במקום זה צריך להקטין את היקף הפטורים ממס, להגדיל את הגרעון בצורה מתונה ואחראית, כי הרי אנחנו כבר יודעים מה יחכה לנו בתקציב 2015, איך הממשלה תחנוק אותנו בהוצאה האזרחית. ולכן חבריי חברי הכנסת, קיצוץ רוחבי בבסיס התקציב, שיופעל אוטומטית גם בשנים הבאות, ויפגע במדינת הרווחה, זה לא קיצוץ, זה לא קיצוץ חד פעמי לטובת צוק איתן, זה צמצום נוסף של ההוצאה האזרחית שקטנה גם ככה ממילא. כי אתם יודעים, קיצוץ בבסיס התקציב הוא מופעל אוטומטית כל שנה, והפגיעה בשירותים צפויה להיות בלתי הפיכה, חבריי חברי הכנסת. לסיכום אני רוצה לומר שהעתה של ההוצאה הציבורית תהפוך את ישראל למדינת עולם שלישי, שבה העשירים חוגגים והציבור סובל, היא תוביל לריסוק המגזר הציבורי, לסיכון חייהם של מי שהחיים שלו תלויים במערכת הבריאות הציבורית. היא תוביל להעמקת העוני. אדוני שר האוצר, המדיניות שאתה וראש הממשלה נתניהו היום הופכים את החברה הישראלית מחברה סולידרית לחברה קניבליסטית.
הם מרסקים ומדקים בשיטתיות את כל מנגנוני הערבות החברתית בישראל, את העבודה הסוציאלית, את בתי הספר הממלכתיים, את מערכת הבריאות הציבורית, השיטור ושירותי החירום. מה שאתם עושים, אתם מעדיפים לשסות את אזרחי ישראל אחד בשני במאבק על מה שנשאר ממדינת הרווחה המתפוררת. חבריי חברי הכנסת, בישראל 2014 של ממשלת הליכוד יש עתיד, אדם לאדם זאב, והזאבים רעבים. תודה רבה. תודה לחברת הכנסת זהבה גלאון. אני מתכבד להזמין את חברת הכנסת...